אומייגאד, הוא מנשק אותי קצת. מה יהיה איתך? הוא בעננים, תראי אותו. אני לא מאמינה. יש דברים כאלה? בן, תסתכל. מה הבעיה שלי? אומייגאד. יו, אני לא יכולה. יואו, אתם נשקת אימא צרפתית? תן לי אימא נשיקה, אופלה! אומייגאד! מה זה? מאיפה לבדת את זה? אם אוהבת בך! אם אוהבת בך! אתה גדול אתה. וואי, לא מאמינה? אני לא מאמינה.